ماهو مالي ايه؟ لو من حمض لو رمحيم لو تانكيم لو نجمشيم لو كلوم لفنيا من حماس الحماس كل مش جاي مالي شعصوف مش خصوف لفنيش هاي تاريخ نسو مين مشيح دوغما بيقولا هيا حتخ את כל צועת עזה מהגבול, עושה ככה קו, ככה עושה ככה קו, חותך מרפיח או מלעריש, חותך ככה עושה קו חותך, עד כיוון הגבול אשקלון, כל האזור של הגבול, כל הגבול חותך עם הולך עם הגדר, עושה ככה זה ישקע ויכנס מים, זה ישקע ויכנס מים, בשנייה אחת. לא, עכשיו יש חיילי צה"ל שם. זה עמד לפני שנכנסו חיילי צה"ל. יבוא הזמנים האלה בגדול. אני אומר לכם, יהיה ככה בדיוק. לא צריך מטוסים, לא צריך כלום. יש מישהו מפריע לעם ישראל, תקשיבו טוב, זה לא צחוק. אני אומר לכם, זה אמת לאמיתה, תדעו את זה עוד מעט, זה בקרוב. יהיה מישהו בעולם מפריע לישראל? איזה מדינה מפריעה? או איזה ראש מדינה מפריעה? או נשיא של איזה מדינה מפריעה? דוגמה, זה של איראן. ומשיח קיבל את הסמכות מול העולם, את ההמלכה, הוא אומר לו, תפסיק להפריע לישראל ואת כל המפעלים שלך תשמיד. יש לך שלושה ימים להשמיד אותם. יגיד לו, מה? אז יגיד לו, נראה, תחכה עוד שלושה ימים. המפעלים האלה ייכנסו באדמה והוא ימות. וכל העולם יראה את זה במתחיל טלוויזיה. ילך למישהו אחר, יאיים עליו, אחרי שלושה או ארבעה כאלה, כל העולם יהיה בפחד רעדה. הוא ידבר דרך מסכי טלוויזיה בלי שילך לערוץ אחד או שתיים או שלוש או שלוש עשרה. הוא 42 או 568. לאף ערוצים הוא לא ילך לו ברגל ולא ידבר איתם בכלל. הוא מדבר, זה עובר לדיבור ישר לכל מסכי הטלוויזיה, לכל האייפונים. אני אומר לכם, לא צוחק, זה אמיתי. יעבור לכולם, מה שאומר יקרה. אז כולם יהיו, יחזרו בתשובה, כל העולם יפחד ממנו. כל העולם ירעד מפחד ממנו. אז כולם ישמעו מה יעשה בעולם. אז המשיח בא לתקן את העולם, להחזיר את העולם לעולם של טהרה וקדושה לחיים טובים. ובורא עולם דרכו מדבר. משיח זה לא, ממנו אין לו כלום. זה כמו הירח אין בו כלום, מקבל מהשמש את האור של הלילה. זה משיח, אין לו כלום ממנו כלום. בורא עולם עשה אותו, הכל יקבל ממנו. למה משה הבן אדם גמגם? כדי לא שיהיה לא פוליטיקאי ולא יהיה רמאי ולא נוכל. סגר לו את הפה שלו, לא מדבר הבן אדם. מילה בשעה, אי אפשר לדבר איתו, לא מדבר, דיבור לא היה לו, גם כשהיה אצל פרעה לא היה לו דיבור, כלום לא היה לו כלום, רוצה לאכול היה עושה תנועות בידיים, ומילה פה מילה שמה, ככה סגר אותו, הגיע הזמן, פתח אותו לכל העולם, זה הזמן מה שהיה שם בזמנו, היום זה משהו אחר, זה קרובה ישועה של עם ישראל. כל הבלגן בעולם ימשיך עד אין סוף, גם האנטישמיות, גם הכל, עד שיהיה בעולם מלך מלך המשיח. ממשלה שלנו מסכנים, מבולבלים, הכל מבולבלים פה, ככה זה, הכל מבולבל, הכל פה, הכל מסובך, הכל בסיבוכים דסיבוכים, עד שיהיה מלך המשיח יצא לאור, כל הסיבוכים האלה, הכל יסתדר. העם הזה זכה, הדור הזה זכה. לא אמרו בשמיים, נפסיקו לעבוד. נמשיך לעבוד רגיל, מכוניות רגיל, לקנות רגיל, לאכול רגיל, לישון רגיל, הכל רגיל לעשות. גם שימליך בורם את המשיח, ימשיך למכוניות, למטוסים, הכל ימשיך רגיל. הכל ימשיך רגיל. אבל אף אחד לא יפגע בעם ישראל, אף אחד לא יפגע בעם ישראל, אף אחד לא יפגע באף יהודי, וכל היהודים יבואו לישראל, מי שישאר. יבואו לישראל כולם. יבנו בתים, יגורו. מסגבי יחיד, הכל יהיה טוב, יהיה עולם, יהיה אנשים יחיו לעולם עולמים, לא יראו קבר לעולם עולמים. זה לא דמיון, זה אמת לאמיתיו, זה בזמן הקרוב.